Vatetzena shalosh ne'arot min hamachane likrat avihen. Vatomarna lo, me'ain bata. Vayomer lahen, min hatzon bati, bnotai. Lechna el hatzon. Vekachna misham et hakesef, asher tahat haetz. Vatelachna hanarot, עד המקום אשר דיבר להן אביהן. ותבונה אל העץ, והנה אין שם כסף. ותיסנה את עיניהן, ותראינה, והנה נער נס. ותרדופנה אחריו. ותיקחנה אותו, והנה אין בידו כסף. ותיסנה את קולן, ותבכנה. ותשובנה אל המחנה, ותבונה אל אוהל אביהן. ותדברנה אליו לאמור, כסף אין במקום אשר דיברת. וישא האיש את קולו ויבק. וילך ויקח אחד מן הצון. ויתן לבנותיו. ותכרותנה את הכבש. והנה הכסף בביתנו. ויהי הלילה ההוא, ויאכל כל המחנה את בשר הכבש. הקץ.